קרה לך פעם שהרגשת שמנה? אולי הסתכלת באיזה מראה, עברת חלון ראווה, או סתם אכלת איזו ארוחה גדולה ואז הרגשת שמנה? אז פעם שמעתי סלוגן, שומן זה לא רגש. שמעתי את זה באיזה קבוצת תמיכה שאני הולכת אליה. וזה נכון, אבל זה גם לא נכון. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, וברוכים הבאים למסר השבועי של ציפי. לי זה קורה, שאני מרגישה שמנה. לפעמים זה כשאני מסתכלת במראה, לפעמים לא, לפעמים זה אחרי ארוחה גדולה, לפעמים לא, אבל באמת רגש זה לא עובדה, שומן זה רקמה כאילו שנמצא על הגוף, כן או לא, וכמובן בלי שום שומן בן אדם ימות, שומן זה דווקא דבר טוב על גוף האדם, רק שכשיש עודף שלו או השומן מגיע ממקורות לא טובים, אז אנחנו בבעיה. אבל מה קורה בכל זאת? כי אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני כן לפעמים חווה את ההשמנה כרגש, שאני מרגישה שמנה, מה אז? העניין הוא שרגש לא חייב לקבוע עובדות, אלא אם כן אני נותנת לרגש הזה את הכוח לקבוע עובדות בחיי, כמו כמה אני אוהבת את עצמי, או כמה אני מרגישה שאני מצליחה בחיים או נכשלת בחיים, או את הדימוי העצמי שלי, או את הביטחון העצמי שלי, אז זה כבר בעיה. כי אז אני נותנת לרגש שלילי, אצלי לפחות כשאני מרגישה שמנה, זה רגש שלילי, לקבוע עובדות, כאילו אמונות ועובדות על עצמי בשבילי. וזה כבר בעיה. אז כשאני לפעמים מרגישה שמנה, ואני יכולה להגיד לכם שכשאני מרגישה שמנה, זה ממש לא קשור למשקל שלי. לפעמים, כאילו, זה לא בהכרח קשור לזה שעליתי במשקל או ירדתי במשקל, הרגשתי שמנה כשירדתי במשקל, הרגשתי לא שמנה כשעליתי במשקל, אני במשקל פחות או יותר יציב כבר 15 שנה, יש לפעמים שאני מרגישה שמנה. אבל, אם פשוט לזהות את זה בדיוק כזה, כרגש, שקיים, וכמו שהוא הגיע, ככה הוא יחלוף, ולא לתת לזה לקבוע את העובדות בחיים שלי, פשוט להכיר ברגש הזה ולעבור הלאה. אז לרגש של ההשמנה אין כוח עליי. ואז באמת רוב הזמן השומן זה רקמה בגוף שלי ולא איך אני בטח קובעת את הערך העצמי שלי. וזה המסר שלי אליכם דווקא עכשיו בפסח, כי לפעמים אני קורא בחגים הארוכים האלה, שאנחנו אוכלים לא בדיוק לפי מה שתכננו, מה שהיינו רוצים, מה שאנחנו באמת, כאילו, המטרות שלנו, אבל תזכרו, ולפעמים זה גורם להרגשה של, אוי, כמה אכלתי, אני שמנה. תזכרו, רגש לא חייב לקבוע עובדות, פשוט תעשו כמיטב יכולתכם, לאכול אוכל אמיתי, כמה שפחות אוכל היפר מעובד, ואם אתם רוצים טיפים לפסח וחגים, כנסו לערוץ היוטיוב שלי, או לדף הפייסבוק שלי, ציפי לבנה, ותקבלו המון המון סרטונים שמה, עם מלא טיפים. אבל הטיפ הזה דווקא לא כל כך מספרים לכם לפני פסח. שיהיה לכם אחלה חג, עם הרבה אהבה עצמית. ביי ביי.